שלום לכולם, אנחנו בשיעור על קריאת גרפים. בואו נתחיל. אתם רואים, זה לקוח מתוך מבחן בגרות. אז בואו נתחיל. בגרף שלפניך מוצגת המהירות של מכונית בכל רגע. מהשעה 8, השעה היא כאן על ציר ה-X, מהשעה 8 עד השעה 13. המהירות היא ציר ה-Y. א', עיין בגרף וענה על הסעיפים, א' עד ד', באיזו שעה הייתה מהירות המכונית גדולה ביותר, ומה הייתה מהירות זו? אז אם זה גרף שמוצג את המהירות של המכונית, כן? ופה כתוב לי המהירות בקילומטר לשעה, אז המהירות הגבוהה ביותר תהיה בנקודה שהגרף מגיע אליה הכי גבוה על ציר ה-Y. אני רוצה לדעת מה המהירות הזאת, ואני מעבירה קו, ואני רואה באיזו שעה הייתה מהירות המכונית גדולה ביותר, אז אני אומרת, א', זה התשובות שלי, בשעה, בואו נראה באיזה שעה זה היה, נוריד את זה, לציר ה-X, בין 9 ל-10, אז 9 וחצי, בשעה 9 ו-30, הייתה מהירות המכונית הגדולה ביותר. ומה הייתה המהירות? אמרנו, המהירות הייתה 105 קמ"ש, כן? זה קילומטר לשעה. זה א', ועכשיו אנחנו בב'. באיזה פרק זמן המכונית עמדה? אז אנחנו רואים שפה, אתם רואים, מ-11 עד 12 המכונית לא זזה. לא הייתה לה מהירות, המהירות הייתה 0. אז במהירות 0 המכונית לא זזה. המכונית עמדה בין 11 ל-12. ואנחנו עכשיו בגימל. מה שואלים בגימל? מה הייתה מהירות המכונית בשעה 8:30? אז זה 9, זה 8 וזה 8:30. אנחנו נעלה ב-8:30 למעלה, ואנחנו נראה מתי פה. איזה מהירות הייתה בשעה 8:30? 45 קילומטר לשעה. מהירות המכונית בשעה 8:30 הייתה 45 קמ"ש. כן? ודלת, מה שואלים אותי, באיזה פרק זמן הייתה מהירות המכונית במגמת ירידה? אז אנחנו ניקח את ה-C, C המהירות, ונראה, היא פה במגמת ירידה. אתם רואים? כל המהירות הזאת היא במגמת ירידה. זאת אומרת, בין השעה 9:30 ועד השעה 11. אז דלת, בין השעות 9:30 ל-11, המהירות הייתה במגמת ירידה. ואם היו שואלים אותנו באיזה פרק זמן הייתה המהירות המכונית במגמת עלייה, אז היינו מסתכלים מהשעה 8, אתם רואים? עולה. פה הגרף עולה. הגרף עולה עד שהוא מגיע ל-C. זאת אומרת, בין 8 ל-9:30, מהירות המכונית היא במגמת עלייה. אבל את זה לא שאלו אותנו, אני רק מוסיפה. וזהו, זה סוף השיעור. ואני מבקשת להיכנס לפורומים, לשאול שאלות, להעיר הערות, תכתבו כל מה שעולה בדעתכם על השיעורים. בהצלחה.